קרפטינג גוט, ברוכים הבאים לסרטון השני שלי, והיום אנחנו נכין טורטיות מעדשים אדומות. למה שנעשה טורטיות מעדשים אדומות? אז כל מי שמנסה להכניס קצת יותר בריאות לחיים שלו, מנסה להוריד מוצרים עם גלוטן, קמח, ומוצרים שמכבידים מאוד על מערכת העיכול, ולכן הטורטיות מעדשים הן קלות מאוד לעיכול, אין בהן כמעט שום דבר, מתגנים אותם ללא שמן, ולכן הן מאוד מאוד ממוצעות. אז מה אנחנו צריכים בעצם? הרכיבים הם כוס וחצי עדשים, שהשריתי אותם במים במשך לילה, 6-7 שעות, כוס וחצי מים, ומלח לפי הטעם. אני רוצה להגיד על מלח שאני משתמשת במלח הימלאיה, שהוא לא כולל חומרים. כמובן שמלח הוא לא דבר בריא, וכל מי שיכול להפחית מלח, זה מבורך. עוד דבר שאנחנו נצטרך למתכון הזה, זה מחבת שנקראת מחבת נונסטיק. זה מחבת שיש לה ציפוי, ולא צריך לשים בה שמן בזמן הטיגון. ותרווד מסיליקון שהופכת בקלות את הטורטיות. כאן יש לנו בלנדר, בבלנדר מכינים שייקים, חלב שקדים, כל מיני דברים שאנחנו שמים בהם נוזלים. למי שאין בלנדר יכול להשתמש גם בבלנדר מוט. אז בואו נתחיל. רק שכחתי להגיד, אני רוצה שתראו את העדשים לפני שהשרינו אותם ואחרי. העדשים שלפני השריה הן קשות וקטנות, ואי אפשר לאכול אותם ללא בישול. והעדשים המונבטות, הן גדלות, הן רכות, הן הופכות להיות כמו ירק, ואנחנו יכולים לאכול אותם ככה בסלט, או להכניס אותם לכל מיני דברים אחרים. טוב, אז אנחנו מעבירים את כל העדשים. שימו לב, זה נראה שיש פה הרבה. זה כוס וחצי לפני השריה. אחרי השריה, הכמות גדלה פי שתיים. כוס מדידה של 240 מיליליטר. כוס אחת. ועוד חצי כוס. יכול להיות שנצטרך להוסיף עוד קצת, אבל נתחיל כך. ומלח, נשים חצי כפית. שלנו מוכנה, צריכה להיות כזאת נוזלית, ועכשיו אנחנו נעבור לקיריים. אנחנו מחממים את המחבת, ברגע שאני מניחה את היד ואני מרגישה את החום, אפשר להתחיל. לא צריך שזה יהיה חם מדי וגם לא קר מדי. אני לוקחת עם הצקת ומפזרת על פני כל המחבת עם הגב של המצקת. אני לאט לאט מנסה לבדוק מתי ניתן להרים מהצדדים. ברגע שאני יכולה להרים, אז זה כבר מוכן. אני לא זוכרת אם אמרתי או לא, אבל אנחנו לא שמים שמן. במחבת נונסטיק אין צורך לשים שמן, אבל אם תנסו במחבת אחרת זה לא ילך לכם. אז כדאי לרכוש מחבת כזאת, היא ממש לא יקרה, והיא תשרת אתכם נאמנה. זהו. הנה, אני מצליחה להרים. אני הופכת אותה ממש לשנייה, שתיים. בעיקרון, בתורטיות הבאות אני כבר לא אצטרך להפוך, אבל עכשיו אני עוד הופכת. שיצאו לנו.
עכשיו, הטורטיות האלה אפשר למלא אותן במה שאנחנו רוצים. אני בדרך כלל למלא או בממרח פסטו, או ממרח עגבניות מיובשות, או גבינה טבעונית משקדים או אגוזים, ואנחנו נכניס בפנים גם ירקות. אז ככה, אנחנו לוקחים את הצד הפנימי של הטורטיה, ופה אני מורחת פסטו. נמרוח את פסטו, לקחת עלי של חסה. וירקות, איזה שואבים, חתוכים דק. ואנחנו מגלגלים את זה. איזה יופי. אלה עם פסטו. עכשיו נעשה עם עגבניות מיובשות. נעלה בממרח עגבניות מיובשות. כל מי שרגיש לגלוטן יכול לאכול את הטורטיות האלה. כל מי שרוצה לרדת במשקל, זה מאוד מומלץ. אלה עם הגבליות מרגישות. טוב, אז אלה הטורטיות שיצאו לנו. שיהיה לכם בתיאבון. ובאמת אני ממליצה מאוד להכין את זה, כי זה בין האופציות היחידות שאני מכירה, של טורטיות שהן לא מכילות ביצים, שהן לא מכילות קמח, שאין בהן גלוטן. אז שיהיה בהצלחה והרבה בריאות. איך יצא? טעים. טעים. טעים? לבריאות. טוב, אז אם הכנתם את המתכון ויצא לכם טעים, סמנו לייק למטה ותירשמו לערוץ היוטיוב כדי שתוכלו לקבל את שאר הסרטונים שאני אוציא בהמשך. בנוסף, אם אתם רוצים להכין את הממרחים שהדגמתי היום, הם מופיעים בחוברת המתכונים שלי שניתן לרכוש אותם בקישור למטה. ובנוסף, אם אתם רוצים ללמוד איך לבשל בריא, איזה אביזרים צריך במטבח, מהם שיטות הבישול שלא פוגעות בערכים התזונתיים של המזון, אתם יכולים להזמין אותי ואשמח להגיע להעביר אצלכם סדנה בבית. אז להתראות.